קצת על מחזור ראשון. המשחק השני של המחזור הזה יוצא לדרך כבר בפתיחת העונה. ראינו דרמה גדולה בבלומפילד. בוא נקווה שזה יקרה גם כאן בקריית אליעזר עם שערים בעונה שעברה. במסמך אשדוד מגיע לכאן לקריית אליעזר ומנוצחת. בוקולי. חמישה ירוקים שם, עכשיו מצטרף גם בירם קיאל. הנה הכדור עולה, מגיע רפאלוב, הנה רפאלוב בועט החוצה, איזו הזדמנות נהדרת, שוב ליאור רפאלוב. הוא השחקן הפנוי, שוב ליאור רפאלוב, זה השחקן שלא שמים אליו לב. כן, אנחנו רואים את ליאור רפאלוב מקבל כדור, פנטיני חוסם לו, אבל ממרחק הזה הוא היה חייב להוריד את הכדור לתוך חשן. יחד עם קרופניק, סבליוס יוצא תנועה טובה ומקבל, אין שם נבדל. עדיין סבליוס, ועכשיו בקרייב. הכדור הזה בחוץ, ודודוביץ' שואל מה קרה פה? הנה עולה הכדור שם, שוב ערבוביה, ועכשיו בוקולי מגיע, וזה הניסיון לשער, ויש לנו 1-0! אלון יפת מאשר את השער, יוסי שקל נכנע, מכבי חיפה עם תקן קינן, עולה ללוח ראשונה. אני לא בטוח שלא הנבדל, צריך לראות את זה טוב. תקן קינן פותח עונה. בעמדת הבלם, שניים היו לו בעונה שעברה, אחד עכשיו. ואנחנו צריכים לראות ולבדוק האם יפת צודק ואין שם נבדל. ועכשיו את סטן ואת פנטני. סטן כבר מתארגן במרכז, והאם כן, יש כדור עונשין ב-11 מטרים. אני תהיתי בעבר במוחו של יפת, ויפת לא מתבלבל. ופשוט שורק, כדור עונשין ב-11 מטרים. בכל מקרה עם יניב קטן, מכין את הרגל לשער ראשון העונה עבורו, הנה קטן, 2-0, מכבי חיפה, 39 דקות, קטן עולה בפעם הראשונה העונה על הלוח, 2-0 חיפה. קיבלנו טלפון, מסרנו לאשדוד, אפשר לשחק גם התקפה, והנה הם עושים את זה. אז עכשיו הכדור על שריקי, שריקי עם הניסיון, עדיין שריקי! סוף סוף אשדוד. תראה, אתה יודע, פעולה יפה מאוד של שריקי, דרך הנעת כדור נהדרת עם מקרייב, הוא מקבל את הכדור, עושה תנועה, עושה כאילו הוא בועט לגפני. אתה יודע, אני חושב ממצב כזה, אם הוא היה צריך לבעוט לשער או לא. אני לא בטוח שאני הייתי בועט לשער משם. אלה כוונם. עוד כדור עולה, וזה נכנס פנימה! שער לאשדוד! שער אומלל של דודוביץ'. מה קרה שם? יניר דודוביץ', יוסי מזרחי חוזר על המשחק במקרה. ממש במקרה, בואו נראה שוב את השער הזה, שריקי. האם שריקי, האם דודוביץ', עוד מעט הילוך חוזר. הנה זה קורה עכשיו, הנה כדור הקרן, ושריקי מגיע לפני דודוביץ'. לא, זה דודוביץ' עם היד, תסתכל. אשדוד, אבל עכשיו, היד אל הכיס האחורי, משובח. זהו גפני כמובן, גפני מורחק, ואמרנו, גפני לא עולה מספיק. אז הוא עולה על הרגל. הלא נכונה, גפני מאוחד, ופשוט תוך דקה, המשחק הזה מתהפך לחלוטין. עוד מעט עומרי אפק ייכנס לשחק במכבי חיפה כדי לעורר קצת את משחק הכנפיים של הקבוצה הזו. עכשיו בוקולי, אל קטן, זו הזדמנות טובה למכבי חיפה, פנטני למרכז, קטן, אחד על אחד עכשיו. הנה הבעיטה של קטן, והכדור נכנס! שער אחד! קטן שלוש! מכבי חיפה עם השלישי במשחק הזה! שער פנטסטי של יניב קטן, עם עזרה של הגנת אשדוד, 3-1 חיפה. קטן עם השני שלו, ובסמך אשדוד, בניגוד גמור למהלך המשחק. נראה את בסיללה עכשיו, מי מגיע לעזור לבסיללה? הנה אפק, ואפק לא מצליח לבעוט, ועכשיו כמעט שער! הנה הקהל הירוק, הנה אלון יפת, זו השביתה האחרונה, אלישע, מזל טוב, ניצחון בכורה, יחד עם מכבי חיפה, לאלישע לוי, קטן פעמיים, קינן פעם אחת, כל מתחיל ונגמר בקוף, במכבי חיפה, דודוביץ' עם העצמי שלו, אבל בסך הכל חיפה עם ניצחון גדול היום, 3-1, פותחת עונה.